שלום חברים וערב טוב. זה שפה השישי שאני עושה עכשיו. אני כבר עשיתי שפה בגרמנית והולנדית וגרמנית וגם רוסית, ואחר כך אנגלית. כן, באנגלית עשיתי באנגלית, כאילו להראות לאנשים שיש להם ערוץ ביוטיוב שעושים סרטונים באנגלית, כאילו כדי לשפר את האנגלית שלהם. עושים את האתגר של 100 יום כדי לשפר את האנגלית שלהם, אז שהם יכולים לצפות את הסרטון שלי באנגלית, הם יאהבו את זה. וגם עשיתי גם ברוסית שהם יאהבו את זה גם כן. יש איזה שני אנשים שרוכבים על אופניים שעוברים עלינו. הגעתי לכאן, לאיזה ביצה הזאת, כי רציתי לעשות את זה במקום אחר. יש איזה יער והיה נוף מדהים ולא הספקתי על מנת, בגלל עקב כך היו שני אנשים שהתאמנו ביוגה ולא רציתי להפריע להם, וכאילו לא היה נעים להקליט סרטון, להסריט סרטון שם, ולא היה נעים, ופה זה היה יותר אני יודע הייתי באמצע השביל, וכאילו עכשיו זה נהיה חשוך ויותר מוקדם, ויש איזה המון יתושים בגלל דבר אחד, שיש איזה ביצה כאן וגם יש איזה לחוץ שלה מהאוויר. וכן, אני מאחל לכם גמר חתימה טובה, כי אף אחד לא אומרים את זה. גם שאנשים שמדברים באנגלית ויהודים דתיים, זה ממש מבייש אותי שאנשים לא אומרים את זה, ואומרים כל הזה שטויות באנגלית. אגב, אני לא אתחיל לדבר סיפור סבתא על זה לשפור, אבל אני אומר לכם בתכלס, אני אומר לך שאני מאחל שעות דבר אושר ואושר עד 120, שהשם יברך, הקדוש ברוך הוא יברך אתכם, וכל מעשים טובים, שאתם יהיו מוצלחים, שאתם תלמדו עברית כמובן, כי זאת השפה שצריך להיות הרשמית, אבל מה, אין מה לעשות. אז כל טוב לכם ולהתראות, ונתראה בפרק הבא. כל טוב ולילה טוב.